בתחומי המשפט הציבורי וכן בתחומי המשפט והטכנולוגיה. במסגרת הדוקטורט שלו עסק בהיסטוריה של המשפט המקובל, ובמסגרת מחקריו עוסק גם בהיסטוריה של המשפט החוקתי בישראל, בארצות הברית ובקנדה. בחיבורו האחרון שהתפרסם בכתב העת משפטים, הוא בחן תהליך הרצת הנורמות החוקתיות בישראל בפרספקטיבה היסטורית, וכאן הוא ידבר איתנו על השורשים האמריקאים הנשכחים של פסקת ההתגברות ותפקיד הבר האמריקאי בעיצוב המהלך ההיסטורי. אמרנו, תודה רבה. אז אני אהיה מאוד קצר כי זמננו קצוב. אז מה אני עושה פה? אני עושה, המוטיבציה שלי, משולשת. אני יודע כמה כאלה מכירים את הבחור שכזה, קוראים לו אהרון פרסקי, והוא שופט, היה שופט בקליפורניה, עד 2018, קליפורניה שופטים נבחרים, עד שבחרו אותו החוצה. היה תהליך מאוד נדיר בקליפורניה, שלוש פעמים בהיסטוריה של קליפורניה, שנקרא ריקול, שהולכים לבוחרים, אומרים להם, בואו נפטר את השופט הזה, ופיתרו אותו, בגלל פסק דין שהוא נתן במסגרת הדין, הוא לא חרג מהדין. יכול להיות ששמעתם על תהליכי מינוי לבית המשפט העליון האמריקאי בהקשרים של קוונה ובארט שהיו באמת חריגים אפילו לשיטה האמריקאי, וכמובן יש גם בארץ דיון פה ושם על השאלה של איך צריך למנות שופטים והאם אנחנו ממנים שופטים נכון וכמה צריך למנות בארצות הברית, אפרופו legal transplantations ואחרים. ואני רוצה לקשור את כל הסיפור הזה, המחקר קושר את כל הסיפור הזה דווקא לפסקת ההתגברות, כי אותי עניין לדעת מה פתאום קליפורניה, יש להם את הדבר המוזר הזה שיכול לפטר שופט? אז הלכתי אחורנית וראיתי את הצומת שבו הם צריכים להחליט האם ללכת בכיוון הזה או ללכת בכיוון של פסקת ההתגברות. וזה המסע שאנחנו נעשה ביחד. אז מבחינת פריודיזציה, המסע שלי הוביל אותי אחורה לתקופה של אחרי מלחמת האזרחים בארצות הברית, תקופה מאוד מרתקת מבחינה משפטית. יש לה ארבעה מאפיינים שאני אעבור עליהם ממש בקצרה, על כל אחד מהם נכתבו מאמרים, ספרים, ואני לא רוצה לחדש הרבה שם. אנחנו רואים תקופה שבעצם השלטון, אחרי שהכידונים זזים אחורה, כי כשהכידונים היו שם, הממשל הפדרלי היה מאוד נוכח, וכל הקבלה של התיקונים, זה נקרא the wartime constitution, כל הקבלה של התיקונים של החוקה האמריקאית היו לגמרי באמצעים של הממשל הפדרלי, הממשל הפדרלי נלחם בפורשים, אבל ברגע שהממשל הפדרלי נסוג, מבחינה משפטית הממשל הפדרלי מאוד חלש, יש לו מעט מאוד סמכויות. אנחנו רואים במצב שבו גם אין הגנה חזקה לביטוי ולשוויון, כל כך מדוע, משום שהזכויות האלה לא נתפסו כזכויות חשובות במיוחד, כולל אחרי ה-14th Amendment, כי כמו שאנחנו יודעים, מפלסים אחרים תפסו את הרעיון של Equal Protection בצורה יותר מצומצמת מאשר היום, וספיץ' בכלל לא נחשב לזכות חשובה במיוחד. מה היו הזכויות החשובות? הזכויות החשובות היו זכויות הקניין. זכות הקניין זה הזכות המארגנת את המשפט האמריקאי, בעיקר בדיני המדינה. המדינות אחריות להגן על ה-Fundamental Rights, על החוקה האמריקאית הפדרלית צריכות להגן למדינות, לא המשפט הפדרלי וגם לא בתי המשפט הפדרלי עדיין, יש פה טרנזישן מסוים שקורה בתקופה הזאת, הדין הוא דין המדינה שצריך לקלוט לתוכו את החוקה, וה-Fundamental Right החשוב ביותר זה ה-Property. כולל קונטרקט בשלב מסוים. אגב, אני רוצה לקשור את זה למלחמת האזרחים, זה, אפרופו הפרטה, זה היה הטיקט שאמרו לשחורים אחרי שאמרו, עכשיו האדם החדש הוא האדם הכלכלי. האדם הכלכלי, אפרופו מה שמענו עכשיו על ההפרטה, האדם הכלכלי הוא אדם שיכול, הוא הפסיק להיות קניין בעצמו, הוא עכשיו מתחיל להיות בעל קניין, והוא יכול לעשות חוזים, וזה הכלי האולטימטיבי לשוויון, וזה גם הכלי האולטימטיבי לבקרה על כוחה של המדינה, כי באמצעות השוק אנחנו מבקרים על כוחה של המדינה, והממשלה הפדרלית צריכה להישאר חדשה, כי אנחנו מפחדים ממנה, לוויתן וכו'. ואז אנחנו נפתח עידן אידיאולוגי חדש בארצות הברית, מאמר אחר לגמרי, שזז מהכלכלה הבסיס החקלאית של ארצות הברית, בגלל הצמיחה של המהפכה התעשייתית, עולה לנו כלכלה חדשה לגמרי, הגירה לארצות הברית, שינויים טכנולוגיים, יש לנו פה מה שקוראים לו בטעות על איזה פר, אבל זה בעצם קפיטליזם מאורגן. עולה הקפיטליזם המאורגן של הבנקים, של הרכבות, ויחד איתו בני אדם הופכים להיות חלקי חילוף. הופכים להיות חלקי חילוף בגלל שזה הלוגיקה של הכלכלה החדשה, אנחנו רוצים לייצר כמה שיותר, יש לנו הגירה גם מהכפרים, הקהילה החקלאית, לתוך הערים, וגם הגירה מחוץ לארצות הברית, ויש לנו תהליכי ייצור, אבל אנחנו משתמשים בהם כחילוף, מה שמוביל אוטומטית לבקלש מהתנועה הפרוגרסיבית. ואז עולה התנועה הפרוגרסיבית, כפי שכולנו מכירים, ולתנועה הפרוגרסיבית יש בעיה. מדוע? כי הכסף קונה גם את המפלגה הזאת וגם את המפלגה אחרת.
כי הבנקים והריילווייז יש להם אפשרות לקנות את הפוליטיקה הרגילה. ואז מה התגובה? התגובה היא הריקול. התגובה ברמה העירונית, מהרמה העירונית עולה הרעיון הזה, תנו לאזרחים אפשרות to recall את כל בעלי התפקידים הנבחרים, ובכלל זה לבחור את השופטים. אנחנו עושים אפשרות להפסיק את כהונתם באמצע, כשאנחנו מכירים להסקנה שהכסף קנה אותם. אז אנחנו מכירים, רואים את הריקול, זה בחור מעניין, הבחור הזה הוא דוקטור, היה בכלל רופא בלוס אנג'לס, הוא קידם את הרעיון הזה של הריקול, ויחד איתו יש את העניין הזה של הבעלת והאינישטיב, שאנחנו רוצים לתקן את החוקה, אפשר לתקן את החוקה ואת החוק באמצעות משאלי עם, מינים, מה שאנחנו קוראים רפרנדום, שזה את כל מערב ארצות הברית תופס, וגם מקומות מסוימים במזרח, ברמה המדינתית. עכשיו, זה לא מספיק. מדוע? כי אנחנו רואים את בתי הדין, את בתי המשפט של המדינות, ואת בתי המשפט הפדרליים, חלק מתקופה מסוימת, נותנים הגנה חזקה מאוד לזכות לקניין כזכות חוקתית. ואת כל הריקול האלה, אי אפשר לגעת במשטר הפדרלי. ואז טדי רוזוולט, ב-1912, אומר את הדבר הבא, חברים, כמו שיש לנו ריקול של ג'אג'ז, צריך להיות לנו ריקול של judicial decisions. נשאל, נחזור לעם. יש לנו בית משפט מדינתי, קובע שחוק של המדינה סותר את החוקה הפדרלית בהקשרי קניין. אנחנו, כמו שיש לנו ריקול, מעמידים את זה לבלות של, במדינות, ואז אנחנו יכולים להפוך את הפסיקה של בית המשפט המדינתי. טדי רוזוולט רץ עם זה כחלק מהפלטפורמה שלו, אני רוצה לשמוע נאומים שלו, הוא כותב את זה במפורש, הוא אומר, חייבים, יש לנו בית משפט רגרסיבי, חייבים להחזיר את הכוח לעם. ויש לנו הצעה מקבילה, אגב, רק עוד מילה אחת לגבי ההצעה הזאת, צריך לזכור שהוא מקפיד ואומר, אני לא רוצה לגעת בסמכות של בית המשפט הפדרלי. מה הכוונה? אפשר יהיה אחרי זה לערער לבית המשפט העליון הפדרלי, אבל לפני בית המשפט העליון הפדרלי, ההנחה היא, למרות שלא אומר את זה מפורש, רוזוולט, ההנחה היא שיהיה גם את התוצאות של משאל העם המקומי, של המקומי, של ה-recall של ה-decision, ואז לפני בית המשפט העליון הפדרלי תהיה תמונה שלמה יותר, כאשר הוא מחליט מה קורה, בסדר? אני רוצה להזכיר, אנחנו עכשיו, 1911-12, אנחנו עכשיו, עוד לפני מלחמת העולם הראשונה, אנחנו בהייט, אנחנו בתקוף. אחרי, לא כלומר, בהייט של ה-Big Red Scare, הרעיון הוא שהשוק מאוד מפחד מארגוני העובדים, וארגוני העובדים ממש חזקים. מאמצים ארגוני העובדים את הרעיון הזה, across the board. ה-Labor Unions אומרים, זה הפתרון. יש פתרון אחר, אני אולי מכיר אותו, שבא ואומר, אנחנו רוצים לאפשר כחלק מהבחירות לקונגרס להעמיד דלת. זאת אומרת, אם יש מצב, זה גם על המשפט הפדרלי, כמו שיש לנו ריקול פה אנחנו מעמידים לקונגרס, אחת לשנתיים בוחרים לקונגרס, אם יש פסק דין של בית משפט שהמדינות לא אוהבות, אז אפשר להעמיד אותו למשאל עם ביוניון, ברמת היוניון. התנגדות חריפה מאוד של הבר לדבר הזה, תכף אנחנו נדבר על זה כשנראה את עמדת הבר. טדי רוזוולט בסופו של דבר לא הולך עם הדבר הזה, אבל צריך לזכור שהוא זוכה לתמיכה של כל השמאל. גל נוסף, עכשיו אנחנו מדברים על בחור שם לפולט, לא יודע כמה קראו, אבל בחירות האמריקאית יש מעט פעמים שבהם היה התמודדות עם שלוש מפלגות. זה אחת מהן. לפולט, ובא והוא אומר, אנחנו נעשה, למה לחזור לעם? נעשה אוברייד לקונגרס. הקונגרס ברוב יוכל, כי עכשיו כבר הבעיה היא הממשל, בתי המשפט הפדרלי, יש פה שינויים, מי שמכיר, יש שינויים בסמכות של בתי המשפט הפדרלי, אני לא אכנס את כל זאת מה, והוא בא ואומר, קונגרס, בית משפט, קבע שחוק מדינתי או חוק של הקונגרס, כי עכשיו כבר אנחנו, הממשל הפדרלי מתחיל לקבל אותו, רוצה לקבל יותר כוחות. חוק של הקונגרס חורג מהסמכות שלו, הקונגרס יכול להפוך אותו ברוב של שני שליש. בושארד, הפרופסור מייל, כותב לו מכתב, אומר, אני מבקש, תעשה המנמד לרעיון שלך,
תעשה את זה רק על ה-due process. כי על הפדרליזם אל תיתן לקונגרס לעשות override, כי ברור שהוא פדרלי, ברור שיש לו הטעיה. ועל חוקים, על זכויות אחרות, free speech וזה גם אל תעשה, אבל ב-due process, ששם זה הזכות הכלכלית, הקניין מוגן בארצות הברית דרך ה-due process, שם תיתן את האפשרות הזאת. שוב פעם, across the board, ארגוני העובדים מתייסבים ליחד לפולט, הרעיון הוא שזה הרעיון הדמוקרטי האמיתי, חייבים להגן על עצמנו, ויחד איתו יש, בריסטו דיבר על ביילות, בורה ב-1923 אומר, בוא נעשה רוב מיוחד בית משפט. לא רק 5-4, יכול להיות שזה נשמע מוכר, כל מיני הצעות שרצות היום, לא רק 5-4 בעליון, אלא זה צריך להיות רוב של שני שליש מהשופטים בעליון, בורה הזה, הבחור שכזה, הסנאטור הזה, הוא יו"ר ועדת ה-Judiciary Committee, זו הצעה שלו, הוא בא ואומר, חברים צריך לשאול. אוקיי, מה קורה לבר? יש תמיכה, כמו שאמרתי, בעורכי הדין הפרוגרסיביים, ויש כאלה מעט, אבל הם מאוד מאוד מלוכדים. אנחנו קוראים את הספר המפורסם מ-1912, אני חוזר להצעה הראשונה של טדי רוזוולט, שעד היום מלווה אותנו, הוא תובע את השם judicial oligarchy, זה מי שקורא את הספר הזה, הוא בא במחר, השופטים האלה מגיעים מהכסף, השופטים האלה מגיעים מה... אנחנו עורכי הדין יכולים לייצג גם את ה-unions, והם לוקחים לנו את הדמוקרטיה, הכסף לוקח לנו את הדמוקרטיה, אנחנו חייבים לתמוך במין פסקת התגברות כזאת, אבל העמדה הרשמית של הבר, זה נשיא הבר, העמדה הרשמית של הבר אומר לכם בסוף המשפט, זה סוף המשפט, זה יהיה קפריז, זה כבר לא יהיה שלטון החוק, זה יהיה שלטון הקפריזי, זה ממש כותב את זה ככה, זה 1922 בתגובה ללפולט, הוא לא מזכיר שם את טדי רוזוולט בשם, במאמר הזה, כי הוא יודע שבשנייה שהגיד טדי רוזוולט, אנשים גילו מה, טדי רוזוולט תמר פה דבר כזה, או זה נותן איזה קרדביליות, אז במאמרים האלה הם לא מזכירים את השם של טדי רוזוולט, הם רק מזכירים את הלפולט, ואומרים כמה זה מסוכן, ובעצם הם אומרים שזה יהיה סוף שלטון החוק האמריקאי, ואז אנחנו מגיעים לרגע החוקתי שהנבחר לכולנו של היהודים. אני אעבור עליו ממש בקצרה, כמו שאני יודעים, יש חסם מהפדרליזם, דוקטרינת הפדרליזם, יש חסם מהזכות לקניין, יש גם חסם פוליטי, יש אמנדמנט, כל מי שמכיר את המשפט האמריקאי יודע, שהתגובה ללוקנר הייתה, אוקיי, אנחנו עושים אמנדמנט שמגינה כנגד עבודת ילדים, ולוקח המון זמן למדינות לאמץ את זה, ויש קשיים באימוץ של הדבר הזה, אז הרעיון של האמנדמנט נראה פחות אטרקטיבי. ועכשיו, מה קורה? 5 שבועות מאוד קריטיים, ואני לא אכנס לזה מקוצר הזמן. מי שהחליף את בורה זה נוריס, יו"ר ועדת ה-Judiciary, אומר, יש לנו שתי הצעות מצוינות, אחת של בורה ברוב המיוחד, אחת של ה-override של הקונגרס, לא בטוח אם צריך לעשות תיקון חוקתי, אולי צריך לעשות תיקון חוקתי, אולי לא צריך לעשות תיקון חוקתי לדבר הזה, בואו נבדוק את זה. רוזוולט מתלבט. מתייעץ, זה פרנקפורטר אומר לו, תחכה, תשמע, קודם כל תבשל את הניו דיל מלא, ואז אם בית המשפט יפסול לך את כל הניו דיל, אז תעשה אחד משתי הדברים האלה. יש דיון, יום לפני הדיון, רוזוולט בא ואומר, הולכים לכיוון של האנשים. האנשים זה הבעיה בעליון, הבעיה היא לא הטקסט, הטקסט הוא בסדר גמור, הבעיה היא איך הם מפרשים אותו, וזה הם, הבעיה היא בעיה פרסונלית, ולכן אני מבקש לעשות את פאקינג אוף דקות, כמו שכולנו מכירים. ועולה מיד השאלה אם יש לו תקדים לדבר הזה, מאיפה הוא ימציא את זה, אם היה תקדים לדבר הזה, אין לי זמן לדבר הזה, אבל יש מקרה קודם שגרנט היה צריך למנות, שוב פעם, אותה פריודיזציה של אחרי מלחמת האזרחים, גרנט היה צריך למנות שופטים, הוא מינה את ברדלי, היה ה-legal tenure case קבע, בית המשפט העליון קבע שאין סמכות להוציא שטרות, ושעה לפני שפסק הדין הזה, שעה אחרי שפסק הדין הזה ניתן, הוא הגיש את המינוי של ברדלי, הוא כנראה לא ידע, אבל הוא מינה את ברדלי לבית המשפט העליון, מינה שני אנשים, ברדלי ועוד אחד, ופעם הבאה שזה מגיע לבית המשפט העליון, ברדלי ועוד אחד, הם הופכים לפסק הדין הזה, ואז יש שאלה, האם גרנט עשה פאקינג אוף דקורט, זאת אומרת, הוא מינה אנשים ספציפית כדי להפוך פסק דין של בית המשפט העליון, כנראה שלא, אבל הליגל אקדמי, שואלים, האם אפשר to pack the court, האם אי אפשר to pack the court, מצד אחד אומרים, זה שערורייה, הוא שולט באמצעות אנשים על הדין, זה לא יכול להיות, זה סותר דבר של שלטון חוק, מצד שני, מה אתם רוצים שהוא יעשה? וכאלה אומרים, בכלל הוא לא עשה את זה, כי הוא לא ידע, כי זה היה עכשיו קודם, אז זה הרקע, אבל אחרי זה, כמו שאנחנו יודעים, בית המשפט העליון משנה את זה, אבל רוזוולט ממנה את המינויים הפוליטיים
המובהקים ביותר ארבעה מינויים, כשברור שהוא ממנה על פי אג'נדה, והסנאט מגיב. הוא ממנה את הוגו בלק, פעם ראשונה שהסנאט עושה קונפורמיישן למישהו סנאטור, אז לא היה דבר כזה, ואחרי זה הוא ממנה, את פרנקפורטר, ולפרנקפורטר כבר עושים נומיניישן כמו של ברד קאבן הזה, במובן הזה שזה אדברסריאל לגמרי, אתה פוליטיקל, אתה ממנים אותך רק פוליטיקל, ואז אנחנו מקבלים בג'אנשן של המשפט האמריקאי, לא הולכים על המסגרת של הטקסט, למסגרת המוסדית, אלא הולכים על הפרסונות. הולכים לכיוון של הפרסונות, you recall the people, or you appoint the people. ואז זה הולך לצד הפוליטי הזה, ולא לצד ה... לא לצד היותר מוסדי, או סלש טקסט. ומה אומר על זה הבר? עדיין, אני לא יודע כמה מכם מכירים פה את מוריס ארנסט, מי עורך, זה עורך הדין של האגודה לזכויות האזרח, מהבולטים בשמאל הפרוגרסיבי 1937, עדיין כותב את הספר The Ultimate Power בזה שהוא אומר בית המשפט העליון חזק מדי. הוא לא היה צריך לעשות את זה רוזוולט, גם פרנקפורטר חושב שרוזוולט לא היה צריך לעשות את זה, הוא היה צריך לעשות את האמנדמנט, לתקן את זה כמו שצריך, כי חייבים לוודא שהשופטים אין להם עד כדי כך כוח. וזה נשאר בשמאל האמריקאי, הפרוגרסיבי, ואנחנו רואים שורשים של הדיון הזה אחרי זה בקנדה, אבל כשזה מגיע לארץ לפיסת ההתגברות, כל הרקע הזה נמחק כבר ואותו שכחנו. אני לא אומר נורמטיבית שאנחנו צריכים לקבל פה פסקת התגברות, אני אומר שכדאי שנכיר את הרקע ואת המורכבות, כי אחר אנחנו יכול להיות, וזו שאלה נורמטיבית, אנחנו נקבל שופטים מסוג השופטים שברדלי, הוא היה עורך דין של הרכבת. הוא היה חלק אחרי זה מהבעיה, כי הוא זה שקבע שזכות החוקתית לקניין כוללת גם את החוזים, ושהקונגרס לא מוסמך דרך ה-14th Amendment ב-Civil Rights Cases לעשות עם זה שום דבר, כי זה מוגן חוקתית. אז יכול להיות שאנחנו נקבל יותר שופטים כברדלי, ואז השאלה מה אנחנו נעשה תלויה לפתחנו. אני מקווה שעמדתי בזמנים, זה היה קצר, אבל קיבלתם את התמצית.